תקופה קשה, ועדות חקירה עכשיו נגד ארגוני שמאל, הסתה, פשוט תקופה מפחידה, כמו לפני רצח רבין. באמת תקופה חשוכה. והירי באריזונה, שוב הימין יורה על השמאל. כן, הסתה פועה בכל מקום. כן, כמו התקופה שלפני רצח רבין, ממש. איזו תקופה זאת הייתה. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שתילחם עד הסוף ברודנות, בעריצות, ובאריאל זילבר. ונפתח בכמה ידיעות. האיראנים טוענים שתפסו רשת של 10 מרגלים ישראלים בזכות חפרפרת שהחדירו למוסד. במוסד מרגיעים, אמנם מדובר באזרח איראני לשעבר, אבל כבר אין לו גישה לענייני ביטחון, והוא נוטרל על ידי סוכנת מוסד, שאסור לנו לגלות את שמה. עורך הדין דוב וייסקלס, המייצג איש פתח שביקש לרכוש שליטה על פרויקט בנייה בשכונת נוף ציון בירושלים, דוחה את האשמות לפיהן הוא מכר את נשמתו לשטן. וייסקלס אומר, יחסי עם השטן אינם מעניינו של איש, והם מוגנים בחיסיון עורך דין לקוח. בית המשפט גזר רק 3.5 שנות מאסר על סוחר סמים שנתפס בנתב"ג עם 8 קילוגרם אופיום, כי הוא טען להגנתו, מדובר במנהג מסורתי של בני העדה הפרסית. ציון אמיר, עורך דינו של משה קצב, אמר בתגובה, איך לא חשבנו על זה בעצמנו? בתנועות סופיות, תן שוגי, תן בוגי, יאללה אתלע, אנרגיות, תלאטה, דנן, ואחד. הוא האקשן. בשם הקוראן הקדוש, אני יוצא בשמחה ובעושר, להקריב את גופי למען... רגע, עווד. יש לי משהו... לא, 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 אין זמן. תק אחרון. תלאטה, תנן, ואחד, ואקשן. בשם הארגון הבינלאומי לשלום וזכויות אדם. אני רוצה בסדר בעושר... קאט, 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 קאט. מה זה היה? הארגון הבינלאומי לשלום וזכויות אדם. לשלום וזכויות אדם, ימתחנגל. איזה אדם, איזה זכויות, יא אהבל. עווד, אתה לא מבין, זה בשביל ה-public relations. ומה ייתן לנו ה-playback relations? אם אנחנו ארגון שלום, אנחנו נוכל לפעול באופן חופשי נגד ישראל ובאופן חוקי. ומה שונה עכשיו? נוכל לארגן הפגנות נגד ישראל. ומה שונה עכשיו? נקבל מזכורת מהאיחוד האירופי. ומה שונה עכשיו? ה-public relations, ארגון בינלאומי לשלום. מי יגע בנו? וואלה, נכון. ג'מיל! יד שמיל אתה גאון! שוקרן יא עמרד! רגע, יש חוק ועדות חקירה נגד ארגוני שמאל. וואי, נכון. ליברמן הזה עוד פעם רוצה לסדום לנו את הפה! זה פשיזם! זה שוביניזם! זה מקארתיזם! בלי גסויות. תושבי דרום סודן הצביעו בעד עצמאות והם צפויים להתנתק מן הצפון המוסלמי. איך זה ישפיע על יחס הקהילה הבינלאומית? שלום לנציג האום יואן פלגמט. ערב טוב. מר פלגמט, אני מניחה שעכשיו כל היחס שלכם למתרחש בסודן ישתנה. בוודאי, לא יקרה יותר אף פעם שנתעלם מרצח עם בדרום סודן. ברור. מעכשיו נתעלם רק מרצח עם שהתרחש בסודן הדרומית. סליחה? ראה, עצמאות זה טוב. אבל אסור להתערב בתהליכים טבעיים באפריקה. מה בדיוק התהליך הטבעי? אפריקנס, נו. אתם לא רואים נציונל ג'יאוגרפיק. קודם כל הפיכה צבאית, כמקובל. אחר כך בלגן, בצורת, שיר למען אפריקה, עזרה הומניטריס, בחירות. ואז ארגון מוסלמי תובח את כולם. אז למה אם אצלנו פלסטיני נפגע בבוהן, האום מיד מגנה? זו השוואה מופרכת. אפילו הייתי מקצין לאמירה בוטה יותר ואומר, מקוממת. ואתם מוסלמים? מה זה קשור? זה קשור לסובלנות, לכיבוד מנהגים של האחר. הברזילאים רוקדים סמבה, יא, יא. היהודים אוכלים קשה, יא, יא. המוסלמים טובחים, יא. כל אחד והמנהגים שלו. מר פלגמט, אני מאוד מעריכה את הגישה הזאת, באמת, אבל הבעיה היא ש... הם טובחים מישהו אחר? אוסנו, אז את מי יטבחו? את עצמם? או, הם עושים גם את זה, אבל באופן ידידותי.
יא. אנשים זקוקים לקצת פעילות חברתית. אם לא נאפשר להם לטבוח, הם עלולים להידרדר לפשע. כן, זה קולוניאליזם רגשי. אגב, הם אנשים מאוד נחמדים וחמים באופן אישי, בעיקר חמים. קראת אותם? לא, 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 לא. אני לא נוסע למקומות שאי אפשר לשתות מים מהברז. אבל חברים שנמצאים שם שלחו לי וידאו. הם מספרים איזה אנשים נפלאים הם המוסלמים בסודן, וכמה העולם לא מבין אותם. זה מקסים. ומתי החברים שלך חוזרים? כשישחררו אותם. אשתו של הרמטכ"ל גבי אשכנזי הודיע כי בעלה יעבור למגזר העסקי לאחר פרישתו. אשכנזי יעסוק ככל הנראה בתחום בו רכש ניסיון במהלך שירותו הצבאי, אבטחת כרטיסי אשראי. הסעודים שחררו את הנשר שנחשד על ידם בריגול לטובת ישראל. בשובו לארץ אמר הנשר כי בחקירתו אמנם מסר מידע לסעודים, אולם הוא לא חשף את המקור. פרסומת אחת וחזרנו. יישארו איתנו. הם ניצלו ממנו בפעם הראשונה. הם התגברו עליו בפעם השנייה. חשבו שהשאירו אותו מאחור בפעם השלישית. אבל עכשיו הוא חוזר. השלום. שלום ארבע. ושמישהו ינסה לעצור אותו. בקרוב, בכל רחבי הארץ. בתפריט היה כתוב מיץ גזר 14 ופה הוא כתב לנו 15. אז תחזיר לו שישנה. היה בשביל שקל אחד? כן, בשביל שקל אחד, עיקרון זה עיקרון. רשום 14 בתפריט, אנחנו נשלם 14, והגיע הזמן שתעמוד על שלך בחיים. מלצר? כן. בתפריט רשום 14 ואתה רשמת לנו 15. סליחה. בסדר. הנה, 14. אחלה. בבקשה. אתה רואה? עיקרון זה עיקרון. יאללה, בואי. אני רוצה להספיק לראות את החדשות על ההפגנות של הערבים בסילואן. כן, יאללה, שיתנו להם כבר את ירושלים. אני לא מבינה מה הם עושים מזה סיפור. תבדוק שהורידו לך גם בדמי שירות. נסיים בידיעה משמחת. שר הרווחה בוז'י הרצוג ממפלגת העבודה אמר, התוספת הצפויה לקצבאות בסך 4 שקלים לכל ילד תסייע למשפחות להתמודד עם גל העליות במחירי המים, החשמל והמזון. יועץ התקשורת של הרצוג אמר, אנחנו נערוך תחקיר ונבדוק מי הכניס לו לנאום את הבדיחה הפנימית מהמשרד. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. נוציג הג'ורנליסמוס! יו! רקליג! סליחה, מהחלה מתחילה. אתה מתחנגל!